גברת כהן, מנכ"לית כפרי סטודנטים, כפרי התיישבות, יש כאן? כן. בבקשה, שם מלא ותפקיד. אז שלום לכולם, תודה על הדיון החשוב. מיכאל, אני עם דמעות בעיניים. שמי תיראל כהן, אני מייסדת של קדמה, התיישבות צעירים. אני פגשתי את מיכאל בירוחם. נשארת בת 17, תיראל. אני כבר בת 33. מה קורה לך? אני לא מבין את זה. הולך להפוך עם הביולוגיה. אני פגשתי אותה לדעתי לפני 12 שנה. נכון, בתחילת הדרך. הקמתם כפרי סטודנטים. נכון, נכון. מדהים. באמת התחלתי מהמקום הזה, בדיוק כמו שציינת, של לקיחת אחריות. אנחנו מתמקדים בצעירים בגילאי 18 עד 35, וביישובים בגבולות המדינה. כל היישובים שנמצאים ברשימת יישובי עדיפות לאומית, זה יישובים שלנו. היום יש לנו 40 נקודות שכבר יש בהם קבוצה של צעירים. זה יכול להיות משנת שירות, שני סיפרה על זה קצת קודם, אז אשכול זה דוגמה טובה למרחב שאנחנו רואים בו מרחב אסטרטגי, לא רק של מצוקה, אלא גם של הזדמנויות. נכון, ומשנת שירות עובר בגרעיני נחל, כן, זה עדיין קיים, עד כפרי צעירים לחיילים משוחררים, שעל זה רציתי לשים דגש, כפרי סטודנטים וקהילות צעירים למשפחות צעירות. אני רוצה להתחיל מהמצוקה, כמו שתיאר חבר הכנסת ביטון וגם את בפתיחה שלך, המצוקה היא מאוד מאוד גדולה, גם ככה צעירים זה קבוצה שהיא, כמו שתיארתם קודם, הטיול המבלבל אחרי החוויות לחימה המאתגרות, אז אם זה היה נכון לפני שנתיים, זה עוד יותר נכון היום. צעירים עברו המון, אני אשת מילואימניק, לדוגמה, עברנו המון, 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 ובתוך הדבר הזה, מי שלא פונה, מי שלא לחם, מכל הכיוונים, הצעירים היו פרונט בתוך המלחמה הזאת, ומה שאני מציעה זה באמת לנסות לראות בפריפריה, ביישובים בגבולות, מרחב של הזדמנויות. מה שיצרנו לאחרונה, תוכנית שהתחילה לפעול מעט לפני המלחמה וצברה תאוצה, אנחנו הקמנו 6 כפרי צעירים, לחיילים משוחררים בנגב, בדגש על העוטף, אבל גם הערבה הדרומית, כשבעצם כפר צעירים זה קבוצה של חיילים משוחררים שגרים יחד, עובדים בתקנים הקיימים בתוך היישובים והאזורים, יש המון תעסוקה של תקני חינוך וחקלאות שהיום לא מאוישים, פשוט אין צעירים, כמו שאמרנו, כמו שנאמר קודם, צעירים עוזבים באופן שיטתי את הפריפריה, והתוצאה של זה דור נעלם. יש דור שלם שלא קיים ביישובים, אתם מכירים את זה, כולנו מכירים את זה, אחרי הצבא יוצאים לתל אביב ופשוט חוזרים אולי עם ילד 2-3, ובאמצע יש דור נעלם מגיל 18 עד נגיד גיל 30 שהוא פשוט לא קיים, והדור הנעלם הזה יש לזה השפעות רוחב מאוד מאוד משמעותיות, והמטרה שלנו זה להחזיר את הצעירים, לתת להם לאייש את התקנים החשובים האלה, וכמובן ליצור להם קהילה ומרחב לחשוב על הזהות שלהם ולחשוב על הדרך שלהם קדימה. אז אם לדבר אל הצעירים שהגיעו, אני ממש מזמינה אתכם לנסות לראות, כן, נכון, עם כל המחדלים הקיימים, לנסות לראות איפה כן יש הזדמנויות לחבר צעירים לתעסוקה בתוך היישובים, והלוואי שהמציאות תשתפר. נשמע מדהים. את יכולה אולי כן רגע לפרט מי השותפים לעשייה המבורכת הזו, ואיפה האתגרים שלכם מהמקום שהמדינה אולי יכולה לסייע יותר, הרשויות המקומיות, כדי שנוכל להיות באמת פרגמטיים בדין. כן, אז כשהתחלנו עם קדמה, בעצם המועצות האזוריות הן השותפות הראשונות. כל אזור שאנחנו מגיעים, קודם כל עובדים עם הרשות, היא עוזרת לנו במיפוי היישובים ובמיפוי הצרכים. היום התקציב אתם נמצאים גם בערים? אנחנו ממוקדים ביישובים, יש המון עבודה בערים, אבל יש גם יותר עמותות שפועלות בערים. אז המיקוד שלנו זה היישובים בגבולות. יש גם בסדרות, יש גם בערים, כפרי סטודנטים. אוקיי, אז יש של גופים אחרים, נכון. משרד נגב גליל. נכון. המיקוד שלנו זה אותם יישובים קטנים שנוסעים בכביש, נוסעים ונוסעים, ויש סללום כזה, ואומרים, מה, עוד לא הגעתי? מסתכלים בווייז, כן, אני במקום, השער הצהוב, זה היישובים שלנו. אז זה יכול להיות מנווה חריף ולוטן בערבה הדרומית, עד סופה ויבול
אשכול ומשגבם ומטולה בגליל העליון. שזה בשיתוף עם המועצות האזוריות ומשרדי ממשלה תומכים? כן, ומשרדי הממשלה בהחלט תומכים, זאת אומרת, אנחנו עובדים בזה. מי מהמשרדים? נגב גליל, אני מבינה? משרד נגב גליל, משרד החינוך, משרד ההתיישבות, משרד החקלאות. אנחנו עוברים בין המשרדים ומנסים לעורר את הרצון. איזה משרדים פחות משתפים פעולה? אני רק אגיד שאנחנו נעזרים מאוד בפילנתרופיה. זאת אומרת שלולא היה לנו את הגב של יהדות התפוצות, לאורך הדרך היה מאוד קשה להתקיים. וכן, שצריך עוד. זאת אומרת, יש לנו עוד יישובים ועוד צעירים, והיום הפער הכי גדול שלנו זה פער המשאבים. אוקיי. אנחנו נצטרך כן בסוף להבין איפה האתגרים והפערים מול משרדי הממשלה, כדי שהוועדה הזאת תוכל להיות